רוצה להזמין את דוקטור אתי סממן מנהלת האגף למדיניות טכנולוגיות רפואיות במשרד הבריאות שתציג את נקודת המבט הרגולטורית טוב ברור לכולם שאנחנו מדברים פה באיזשהו נושא שיש עליו מטען אם אני אגיד את זה אולי במילים ממש פשוטות כולנו הולכים על ביצים במקרה הזה ובאמת זה מעורר המון רגשות אולי בלי שום פרופורציה לעובדות, בטח לעובדות הביולוגיות וזה כמובן מתקשר לדברים שאינה ציינה לא מעט המטען באווירה כל כך פרונטליסטית כפי שקיימת במדינת ישראל. ניסיתי קצת בשביל לקבל החלטות ואנחנו נוהגים לעבוד כך, בטח עכשיו כשאני עדיין בהשראה של עבודת ועדת הסל ומנסים לנבא כל טכנולוגיה כמה חולים יצטרכו אותה, ניסיתי להבין על איזה מספרים אנחנו מדברים כי נזרקים להעביר המון מספרים ובעיניי לדעת את העובדות זה גם חשוב אז עשיתי איזה תרגיל מתמטי קטן אתמול אחרי צהריים ונכנסתי קצת לנתונים וזה משהו שאפשר לעשות אותו כל אחד יכול זה נתונים ידועים לכולם לקחתי עשר שנים למשל מהדוחות של משרד הבריאות בין 2007 ל-2016 בחרתי 278 אלף מחזורים שהיו עם החזרת עוברים מתוך הנחה שאולי חלק מהמחזורים האחרים באותם שנים לא הניבו הם היו מחזורים חסרי תוחלת כמו שאנחנו יודעים לעשות לא מעט כאלה במדינת ישראל ואולי לפעמים אין עוברים התייעצתי עם אנשים מאוד מאוד חשובים כמו טליה שנתנה לי מידע מצוין כמה עוברים מקפיאים בממוצע במחזור בין 0 ל-20 ואמרתי אז חמש אז לקחתי כחמישה עוברים אולי, טרום עוברים שמוקפאים למחזור ויצא לי רק באותן עשר שנים מיליון וחצי עוברים אז אפשר להפסיק לדבר על עשרות אלפים או על מאות אלפים כי אם ניקח עוד עשר שנים ראיתי את המחזורים היו פחות מחזורים בשנים שקודם מה? <אז> כן <אז> ו אבל יש פה עוד מיליון ואנחנו מדברים כנראה על מיליוני עוברים ואם אני לוקחת את המחיר הכלכלי שמירת עוברים יש קוד מחיר של משרד הבריאות שמירת עוברים לחמש שנים זה 812 שקל, לעשר שנים זה כפול שתיים, לקחתי רק מיליון עוברים שנמצאים שם שכנראה כבר אין להם דורש, ואנחנו מגיעים למיליארד, מעל מיליארד וחצי שקל שמושקעים ב... מהתקציב, יכול להיות שלא בדיוק המטבע הזה עובר לסוחר ולא מושקע כל אגורה והמחירים בפועל הם לא תמיד כאלה, אבל אנחנו מדברים על הרבה מאוד כסף, זה לא רק כסף וכמויות שגורמות לנו להרגיש לא נוח, ובאמת הגיע חנקן אוזלי עד נפש, ואנחנו צריכים <laughs> לעשות משהו עם הדבר הזה, יש גם מחירים אחרים, ובאמת זה מעורר הרבה מאוד בעיות אתיות, אולי לא תפקידי להגיד את זה בשולחן העגול הזה, אבל זה גם לא תורם שום דבר למטופלים, ואולי אפילו מוביל להחלטות וזה לא אמירה שלי זה אמירה שכתובה בלא מעט מאמרים בספרות העולמית אנשים מקבלים החלטות אחרות כשהם חושבים שיש להם את הביצים האלה בסל והם יכולים לחכות ולהשתהות ואחר כך זה גורר גם התנהגות שהיא משפיעה על התוצאים וגם על הסיכונים הרפואיים שהם לוקחים על עצמם אבל יש הצדקה להקפאת עוברים על זה אין חולק אנחנו לא נפסיק להקפיא עוברים אפשר לראות כמו שגם עינת ציינה יש עלייה הולכת וגדלה בשימוש בעוברים מופשרים אה, לצורך הולדה יש ערך גדול זה חוסך אה, מחזורים אה, עתירי טיפולים וסיכונים וגם כמובן עלויות אה, זה הודות לרשם הלאומי לפרופסור ליאת לרנר גבע וכמובן ואני כמעט אף פעם לא עושה את הדבר הסוחט רגשות הזה אבל בסוף נולדים ילדים מעוברים מוקפאים ונולדים ילדים אחרי הרבה מאוד שנים זה אולי דוגמה קצת קיצונית אנחנו לא צריכים להתבלבל מהתמונות הבודדות האלה אבל יש תכלית להתנהלות הזאת זה אולי המקום עוד לפני שניכנס ככה קצת לסקירה היסטורית אולי לטבוע מערכת מושגים קצת שונה כי כשמדברים כאן על עובר שעל זה כבר עינת דיברה זה לא באמת עובר אנחנו מדברים על שלב מאוד מאוד התחלתי, שלב שמבחינה ביולוגית הרבה מאוד נשים, בטח כל אלה שמסתובבות עם התקן תוך חכמי, מייצרות אולי עובר כזה כל חודש שלא נועד להשתרש ברחם ולא משתרש ברחם, ולא צריך להעמיס על הטרום עוברים, על הביציות המופרות האלה, כל כך הרבה רגשות. מצד שני צריך להיות ביחידה להפריה חוץ גופית ביום של החזרת עוברים לרחם, לראות את הפנים של הנשים האלה ולהבין כמה רגשות מועמסים על הטרום עוברים הללו, כמה ציפיות, כמה חלומות, כמה מאמץ, ובוודאי מי שעוברת הפריה חוץ גופית ויודעת שהמאמץ הגדול הזה נשמר עבורה במקפיאים, אי אפשר לזלזל בעוצמת הרגשות האלו, ואנחנו באמת כרגולטור מודעים לעובדה שהעובדות לא יבלבלו אותנו, שיש פה דבר שהוא קצת חומר נפץ רגשי שמעורר המון רגשות וצריך להתייחס אל זה. בערך בתדירות של פעם בעשר שנים הנושא עלה אנחנו התחלנו לבצע הפריה חוץ גופית בישראל ב-1982 תקנות בריאות העם טיפלו עוד מעט אני אראה ציטוט קטן חשבו על זה מראש זה לא שאנחנו עובדים בוואקום רגולטורי יש הנחיות מאוד מאוד ברורות ולמרות זאת השלב האחרון של הביצוע לא קורה ועוד מעט אני אתייחס אל זה אולי למה זה לא קורה ב-2006 היו ההמלצות של המועצה הלאומית לביואתיקה על הגורל של העוברים ללא דורש, אחר כך היה חוזר מנהל רפואה עם הנחיות ברורות, החוזר הזה עיקר תשומת הלב שלו, עוד רגע אני אתן ציטוט ממנו, מדבר על בואו נעשה משהו יותר נכון הלאה, אולי פחות נצליח להתמודד עם מה שהיה, אבל לפחות לא נמשיך לגרום לבעיה הזאת לגדול ולגדול. ב-2012 ועדת מור יוסף כבר הלכה למקום מאוד פרקטי, מה נעשה עם ה... טרום עוברים המוקפאים האלה וכבר הם ניסו להתמודד עם הדילמה של תרומת עוברים וממש לאחרונה 2018 זה אתמול מבחינתנו הייתה פגישה של שר הבריאות ומנכ"ל המשרד עם קבוצה רחבה מאוד של אנשי מקצוע מובילים בתחום ובין כל הנושאים שעלו לדיון עלה גם הנושא של בואו נעשה משהו עם שפע הטרום עוברים המוקפאים הללו אני לא אעבור על כל הרגולציה אבל אפשר לראות שכבר ב-1987 ביצית לרבות ביצית מופרית תוקפה לתקופה שלא תעלה על חמש שנים יש גם הגבלה לא תושתל באישה ביצית שנתלה מתורמת אלא היא מופריתה בזרע בעלה של האישה כלומר אין לנו תשתית רגולטורית היום שמאפשרת תרומת עובר וצריך כשמדובר בנושא שהוא בעל השלכות כל כך רחבות על הילד העתיד להיוולד של שיוך שהיום בעידן של גנטיקה אנחנו גם יודעים כמה חשוב לשמר את הקשר הגנטי של תינוק שנולד לשורשים שלו זה ישפיע על הטיפולים הרפואיים העתידים שהוא, שהוא יצטרך לקבל ראיתי שאם חברי איילה כל כך מבולבלים והשונות כל כך גדולה ביניהם ברור שהציבור יהיה כזה וברור שאנחנו צריכים ליצור תשתית מאוד מאוד מבוססת לפני שמקבלים החלטות שמשפיעות על גורל של מישהו שעתיד להיוולד ולכן כל ההתייחסות לתרומת עובר אני מפרידה אותה היא, היא מיועדת לחקיקה אה, ייעודית בדיוק כמו בתרומת ביציות תזכיר בנ, אה, חוק בנקי זרע אה, פונדקאות כל דבר שהופך את ההורות למשהו שמפרקים אותו לגורמים צריך חשיבה הרבה יותר מעמיקה ואנחנו לא אמורים לעשות את זה רק כי אולי אין משהו שאוסר את זה באופן מפורש. המועצה הלאומית לביואטיקה אינה ציינה אני לא אחזור החלופות שעומדות הן לא מאוד מאוד מגוונות בפני המטופלים מה לעשות עם הביציות המופרות העודפות והחלוקה היא בעצם על להמשיך להקפיא להפשיר ופה אני מבקשת בואו נסתכל לדבר על השמדה אף אחד לא הולך עוד מעט נגיע גם לה... אם נספור נכון אולי גם נגיע למיליונים הראויים אבל אנחנו לא משמידים ואפשר להפשיר וזה פעולה קצת פחות אקטיבית וגם יוצרת מיד כיוון חשיבה קצת אחר ולמערכת המושגים שנשתמש בהם יש משמעות מאוד מאוד גדולה גם לשיח שלנו מול הציבור יש את הביציות של דור המדבר כלומר גם כשלקחנו ב2008 והתחלנו להחתים בצורה מסודרת ובדקתי וגם עינת הראתה וגם בסקר שעשיתי מול יחידות להפריה חוץ גופית חותמים על הטפסים הנשים מקבלות טפסים לוקחות אותם הביתה לא בכל המקומות זה כתוב כל כך יפה כמו אצל עינת בשורות נפרדות עוד מעט אני אראה לכם את הטופס זה פשוט סיפור ואם מישהו החמיץ את הקטע הזה בסיפור הוא לא באמת יודע אה, על מה הוא חתם אבל אנשים חותמים אה, אבל כל הביציות המופרות שנשארו עוד לפני כשלא ברור לנו אם חתמו יכול להיות שההתייחסות אליהם צריכה להיות קצת שונה אה, וחוזר מנהל הרפואה הסדיר את זה בצורה מאוד מאוד מסודרת מתוך מודעות לזה שיש לנו אה, ביציות מופרות שאין אה, אה, אמירה מה לעשות איתם אה, ועכשיו כאן המשפט ה שכותבים אותו בכותרת כזאת גדולה בתוך חוזר מנהל רפואה, התקנה לא יושמה, זה לא נעשה. ופה אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה לא עשו את זה. לא עשו את זה כי, כי מישהו לא מילא את תפקידו, כי זה בלתי אפשרי לעשות את זה, כי נכנסו פה לפרטים טכניים, כי צריך תקן של מישהו במשרה מלאה שישב על הטלפון ויתקשר לכולם. אני חושבת שחלק גדול נמצא בסקרים ובמחקרים שקצת חיפשתי ואפילו טיפה מהם קצת הציגו פה. אנשים שיש להם ביציות מופרות במקפיא לא רוצים להחליט, הם לא רוצים לקבל את ההחלטה הזאת. גם כשפונים אליהם ומשיגים אותם בערך ב-12% מקבלים תשובה. כלומר מעל 80% לא מעוניינים לענות. אם הם היו מעוניינים להשתמש בטרום עוברים האלה הם היו אומרים אנחנו מבקשים להמשיך להקפיא. זו תשובה שקל מאוד להגיד אותה. אבל להגיד אני מוותר ולהגיד תעשו משהו אקטיבי ותפשירו אותם זה משהו שאותם אנשים לא רוצים להחליט ויכול להיות שאנחנו צריכים לוותר להם ולא להתעקש איתם שהם יחליטו ובאמת להשתמש בחתימה מראש שהם עשו אותה מתוך הבנה וחזרנו ופנינו ובמקרה שאיתרנו אז גם הייתה להם אופציה להגיד משהו אחר ולא ללחוץ על אנשים לבחור כי במקרה הזה האי בחירה זאת אמירה בדיוק כמו שההפשרה זה לא ההשמדה זה לא לעשות משהו אקטיבי, זה פשוט לשחרר. וצריכים לעשות את הדבר הזה הרבה יותר רך והרבה פחות פורמלי, ולא צריך בשביל זה רגולטור מאוד מאוד אגרסיבי כדי להוביל מהלך כל כך עדין וכל כך אנושי. כך נראה הטפסים, זה אחד מהם וראינו קודם עוד, הזוגות חותמים והם יודעים על מה הם חותמים והם מודעים לזה והם לא זוכרים לחזור ורק אתמול ישבתי ליד מישהו בוועדת הסל שסיפר לי שהוא עכשיו נזכר שהוא רוצה עוד ילד, הילדה שלו בת שמונה והוא התקשר ליחידה להפריה חוץ גופית אבל בעצם עברו יותר מחמש שנים והוא התקשר קצת בבהלה כי הוא יודע שהוא חתם על חמש שנים אבל כמובן שלא הפשירו. כלומר זה מלמד אותנו גם שלוקח לאנשים זמן לקבל החלטות כאלה וגם כשמדברים על מסגרת, מסגרת זמן צריכים לקחת שוליים קצת רחבים גם לגבי הגיל וגם לגבי הזמן והקפדנות הזאת היא בטח כשמדובר בחמש שנים יכול להיות עוד מעט אני אראה לכם מודל של, של עשר שנים יכול להיות שזה משהו תקופת זמן קצת יותר הגיונית. בהמלצות ועדת מור יוסף הם נכנסים לעניין תרומת העוברים אני לא אכנס לזה כי אני באמת חושבת שזה צריך ללכת כפי שאמרתי לחוזר נפרד האוסטרלים מתוך כל המודלים שראיתי בנו משהו נורא נורא מסודר שאני חושבת שהוא בפשטות שלו הוא מראה לנו כמה איך אפשר להתנהל דבר ראשון לקיים אותו וממש לעבוד בדיוק כמו שכתוב אין חריגה של יום ומה שהם אומרים זה בעצם זמן אחסון מאושר של גמטות הם מתייחסים לביציות לזרע ולטרום עוברים אותו דבר הוא יהיה לכל תקופה שהמטופל רוצה אבל זה לא יעלה בשעה על עשר שנים אלא אם יעשה משהו מאוד מאוד אקטיבי כדי לעבור מעבר לעשר שנים וזה מה שהם עשו אני מצטערת על הזה זה נעשה בשתיים בלילה הלילה הם מתחילים מהקפאת ביציות מופרות לעשר שנים אלא אם המטופלים ביקשו שזה יהיה לפחות מזה אחרי תשע שנים מתחילים לשלוח מכתבים לא פחות משלושה חודשים לפני תום העשר שנים כלומר זה משהו שאפשר לנהל אותו זה לא משהו בלתי אפשרי שולחים הודעה יכולות לצאת מזה שתי תוצאות יש תגובה או אין תגובה אם אין תגובה הם עושים ניסיון סביר נוסף שלא מוגדר בדיוק איך ואם אין תגובה לפני תום העשר שנים ביום של עשר שנים פשוט שולפים את הקשיות האלה ומפשירים את את הגמטות אם יש תגובה יש שתי בחירות למטופלים או להפשיר את הביציות בהסכמה והם אומרים את זה או לבקש להמשיך להקפיא ולבקש להמשיך להקפיא זה תמיד יעבור ועדה ותמיד זה יהיה מחובר לטפסים שצריכים לאשר אותם זה יכול להיות לאחד משלוש אופציות לשימוש עצמי וזה מותנה זה ימשיכו להקפיא רק אם יש אישור ביד מיחידה להפריה חוץ גופית שעומדים בקריטריונים להמשך טיפול בהפריה חוץ גופית כלומר במסגרת הגיל במסגרת המצב המשפחתי בכל הכללים של הפריה חוץ גופית אחרת אי, אי, אי אפשר להיענות לבקשה הזאת יכולים לתרום למטופלים אחרים עם טופס הסכמה מדעת זה אנונימי באוסטרליה או תרומה למחקר וההגדרה של המחקר הם ממש מדייקים את זה זה לא אי אפשר לבחור את המחקר אסור להיות מעורבים בשום דרך בעניין בסוג המחקר הזה לא תמורת כסף ורק למחקרים שמאושרים ברמה הממשלתית הגבוהה ביותר זה ההגדרה היחידה שאנשים מקבלים הם יודעים שזה הולך למחקר שנעשה באחריות אישור להמשך הקפאה כמו שאמרתי חייב להיות בכתב מוועדה והוא חייב להתקבל חודש לפני תום ההקפאה כי אחרת המסלול ההפשרה <אח> יוצא לדרך ובתום עשר שנים זה קורה אז פה אני אולי אגיד כמה מילים על המתווה המתהווה עוד אין באמת מתווה מסודר אנחנו בשלב של למידה של איסוף נתונים אני מברכת על המחקר מחקרים מהסוג הזה הם תשתית מאוד מאוד חשובה כדי לקבל החלטות נכונות וההחלטות האלה צריכות להתקבל ב בהתאם לתרבות הישראלית ולאווירה הישראלית. אין לנו ספק שאנחנו נמצאים כרגע בנקודת מציאות שמחייבת לעשות משהו, כבר אי אפשר לתת לדברים להמשיך להתגלגל, אה, ואני מוותרת לנו כרגולטורים, כמו שאני מוותרת לזוגות, זה לא פשוט לקבל את ההחלטה הזאת וזה לא פשוט לעשות את זה, וכל עוד אפשר היה, ההימנעות מזה היא הייתה מאוד מאוד טבעית. עכשיו אנחנו בדרך לבצע ואנחנו לא לבד בעולם, בכל העולם עושים את זה. אנחנו מכירים ברגישות הגבוהה של התהליך ואנחנו מחויבים להתחשב בה. חייבת להיות הבטחה ווידוא ששום הפשרה של עובר לא ישמש לצורכי הולדה על ידי אישה אחרת. זה צריך להתעמק ממש בתהליך המעבדתי כדי לוודא שהדבר הזה לא יהפוך להיות להעברת עוברים. זה סעיף נורא נורא חשוב בתהליך בגלל שאנחנו מודעים לזה שיש חוסר עקביות בחתימה על טפסים אנחנו לא יכולים להניח שכולם חתמו מראש וכולם יודעים ואנחנו מתנהגים כאילו אנחנו לא בטוחים שכולם חתמו מראש והם מודעים ואנחנו נעשה מאמץ גדול מאוד לאתר את האנשים ולקבל את ההסכמה שלהם התהליך הזה במקרה הזה אור השמש גם יעזור לנו להפשיר את העוברים אבל גם יהפוך את התהליך לשקוף ולנקי זה חייב להיות בחוץ גלוי ומפורסם והפרסום הזה גם יעורר הד מאוד גדול ותגובות מאוד מאוד סוערות אני משערת אנחנו משערים זה צריך להיות מונגש לכל השפות ולכל האנשים ועם פניות פרטניות למטופלים ככל שניתן זה לא כל כך קל לקבל טלפון שאולי הילד שנולד בהפרעה חוץ גופית גם ירים את השפורפרת ולספר לו שהוא נולד מהפריה חוץ גופית ולבקש את אימא, צריך לחשוב גם איך פונים לאנשים, לא כולם רוצים להתעמת עם איך הם הביאו את הילדים לפני שלושים שנה לעולם, <coughs> ייעוץ משפטי מלווה כי אנחנו כבר היום נתקלים באמת במצבים מורכבים של גירושים וחיבורים מחדש של משפחות וזוגות ויחידנים והרכבים שונים של זוגות ופטירה של אנשים ו... לא כל ביצית מופרית של מישהו שנפטר היא מיותרת, לפעמים זה הדבר הכי יקר שיש למשפחה והיא נלחמת עליו בבית משפט, ההתייחסויות הן מאוד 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 מורכבות, אנחנו כן מתייחסים לגיל האישה ולהתאמה לנהלים, כלומר אם בשום אופן היא לא תוכל לעשות שימוש בטרום עוברים האלה בישראל, כי היא כבר מעל חגיל 54, אמנם היא עדיין יכולה להוציא את הטרום עוברים האלה לחו"ל, אבל ההתייחסות היא תהיה שונה גם בהתאם ליכולת ולמידת הסבירות שיעשה בהם איזשהו שימוש בעתיד צריכים גם להתייחס לגיל של הטרום עוברים הללו יש פה טרום עוברים שהוקפאו לפני שנות התשעים שהם לא ייתנו שום דבר האיכות שלהם הסיכוי שלהם הוא אפסי וזה באמת אה, פעולה מיותרת להמשיך אה, לשמר אותם אה, בגלל שהמכלי חנקן עוזלי אלה הם ענקיים ומכילים בפנים טרום עוברים מתקופות שונות אה, יכולות לקרות טעויות <מח> וצריך באמת לפרק את העניין הטכני לפרטי פרטים ולעשות את זה בצורה מאוד מאוד זהירה כדי למנוע תקלות, להסדיר את העברת הביציות המופרות למחקר אני לא אאריך בדיבור על זה אבל זה כיוון ערכי חשוב עם תועלת אדירה וככל שאפשר לחנך את הציבור ולתת הרבה מאוד מידע כדי שזה יקרה יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה וכמו שאמרתי להימנע מתרומת עוברים עד שלא נסדיר את זה בצורה מסודרת. תודה רבה. תודה רבה.